היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, וביחד עם יוליה, מתוקה. החיים שלי, אחת החברות הכי טובות שלי. אם אתם זוכרים, צילמתי את הפעם סרטון, ועכשיו אנחנו מצלמות שיתוף פעולה. גם בערוץ שלה יעלה סרטון, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. והיום אנחנו הולכות לשחק משחק שאני מאוד אוהבת. ואני קצת בלחץ. אני בעיקר בלחץ בגלל ש... בוא נגיד שרוב השמות שרשמתי פה, זה אנשים שאני מאוד אוהבת, וגם יוליה עזרה לי לכתוב, אז כאילו... יהיה לנו מאוד קשה. נכון. אל תערבו אותנו, בבקשה. אז המשחק הוא כזה. חתונה, נשיקה, סתירה. לא באמת בא לנו להביא להם סתירה, אבל זה שם המשחק. פשוט אומר שלא הייתה לנו ברירה אחרת. אין מה לעשות, זה כאילו נקרא לזה מאוהבת, מחבבת, פחות. אוקיי, אז בסרטון הזה אנחנו לא רוצות לשחק לבד, אנחנו רוצות שגם אתם תשחקו איתנו, אז כל פעם שנגיד את השמות של האנשים, אתם תכתבו בתגובות למטה מי אתם הולכים להתחתן או לנשק או לתת לו סתירה. ואנחנו יכולות לקרוא הכל, כי זה באמת מעניין אותי. פתאום, מיליון תגובות, אנחנו הולכות לקרוא הכל. כי יוליה כזה לפני המבחן, בסדר. תודה יוליה שאמרת לי לקרוא עכשיו מיליון תגובות. פתאום במקור 5 תגובות. אז את מוכנה? נראה לי. טוב, בוא נציג 3 פסקים. ישראל מהישרדות. יש הרבה מה להגיד על עדן בן זקן. אומייגאד. לירן! אוקיי, זה קל. אני חושבת לירן חתונה. אליאנה תדר. ומי נשיקה? נראה לי עדן בן זקן וישראל, סורי. אני דווקא אתחתן עם עדן בן זקן כי אני שרופה עליה. לירן, אני אתן לו נשיקה בגלל שאליאנה תדר מתחתנת איתו. נכון, כל הזווים דפוסים. וישראל, אני מצטערת, אני אתן לך סתירה. לא אהבתי מה שאמרת לרגב עוד בהישרדות, אז... סורי. לגמרי. יובל המבולבל, חמוד. אני מאוהבת בו, הוא כל כך נחמד במציאות, תקשיבו. סטטיק. סטטיק זה מעניין. ואימאלה, אני בלחץ שיצא לנו עכשיו מישהו שאנחנו אוהבות, ואז יהיה לנו קשה לבחור את הסתירה. יואו, יעל של ביה. אוי אוי אוי. אנחנו במצב רע מאוד. יובל המבולבל, חתונה. פגשתי את יובל. פגשתי את מיכל. מצוב? כן, מצוב. מצוב. אני לא רוצה לתת לאף אחד מהם סתירה. אוקיי, עם מי את תתחתני? אני חושבת שהייתי מתחתנת עם יובל המבולבל. יוליה, מזל טוב, איזה כיף. אז את כמוני. אני ממש אוהבת את יעל של ביה, אני חושבת שהיא מקסימה. אוקיי, אנחנו מנשקות את יעל של ביה ונותנות סתירה לסטטיק, אפילו שאני שרופה לסטטיק. הוא חמוד סטטיק. אני לא יכולה, אני כאילו, זה אחוות נשים. לא, יעל של ביה, כי אני יפה. אנחנו לא יכולות לתת סתירה ליעל של ביה, סטורי. כן, זה כאילו גרל פאוור. סטפן. עודד פז. טל מוסרי, אוי. טל מוסרי נחמד מאוד במציאות. נכון, מאוד. וואי, אימא לזה קש. את יודעת, עודד פז אף פעם לא פגשתי במציאות וגם לא את סטפה. האמת, פגשתי את שלושתם. הם שלושתם סופר חמודים, אבל אני חושבת שאתחתן עם סטפה, ואני אנשק את טל מוסרי, ואני אתן סתירה לעודד פז, אפילו שאין לי שום דבר נגדו, פשוט אני חייבת לתת למישהו סתירה. לא יודעת, יש את הווייב הכי חמוד לעודד פז, אז נראה לי הייתי מתחתנת איתו. האמת שאתם מאוד דומים באנרגיה שלכם. כן, כן, אני מאוד אוהבת אותו. והייתי נותנת נשיקה לטל מוסרי, כי הוא גם חמוד, וסטפן מקסים. סטפן. אבל סמך, סמך, סטפן, סטירה. עומר, אדם. אופה. איתי לוי. וואי וואי, איך זה יוצא ככה? אם יצא פה אייל גולן. לא, מייקל לואיס. זה קל, זה מאוד. אני מתחתנת עם איתי לוי, שתדעו לכם שהוא אחד המתוקים במציאות, באמת. לא רק במציאות, האמת שרואים את זה גם בטלוויזיה, שהוא חמוד ממש ממש. את גם מתחתנת איתו? כן. נשיקה מן הסתם עומר אדם. מייקל לואיס. סורי, אני לא... כן, כן. נראה לי הבנו. אייל גולן. אייל גולן. אייל גולן המלך. את מכירה את זה? לא. אני שמה לכם עכשיו למי שלא מכיר. אייל גולן, אייל גולן המלך. מלך אייל גולן. גולן. אייל גולן, אל תתווכחו איתי. אל תתווכחו. עדי ביטי! אוי, חמודה! אני יודעת כבר עם מי אני אתחתן. עם עדי ביטי. אני רוצה, היא ואני, ככה טבעת כמו שיש לי, ככה. יואו, היא הכי מתוקה בהישרדות, מכולם. היא גם מתוקה, וואי, זה מצחיק אותי. אני כל הסרטון... ומה זה מתוק
מתוק במציאות. אוקיי, עדי ביטי גם מתוקה במציאות. כי אסף גורן הוא גם, הוא מאמי בטירוף, אז נשיקה. לי קל, כאילו מפה. אייל גולן מבחינתי סטירה, כאילו. כן, סורי, אייל גולן סטירה. אבל בסדר, אוהבים אותך מלא גם בלעדינו. אייל גולן, המלך, אייל גולן. עדי, את מי היית צריכה לשים? מי? את דקל וקנין. שיום גשום כמו סוף עונה, התגעגע תקווה שנה. לא, אבל דקל וקנין זה חתונה, לא משנה מי מופיע, חתונה. היית את הפרסומת שלו של הארטיקים? לא. לא היית? אומי גאד, אני אראה לך. אני אשים לכם. זה הכי חמוד בעולם. תתחיל להעמיס בלי לקרוא את הכיס. 10 קאטבים ב10 שקלים. שקל לארטיק זה פחות ממאסטיק. אהבת יא בננה? אליאן תדאג. נועה קירל. אוי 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 אוי. אימאלה, אימאלה, עכשיו נראה לי אנחנו בצרות צרורות. ממש. כי זה אנשים ש... חסון, אני לא מאמינה. לא רוצה, אני פורשת מהמשחק. בואי נחליף את הפתקים, בואי נרמה. לא, אני לא רוצה. בוא נפרוש. וואי, את מי? אני לא יודעת. איך עושים דבר כזה? אוף. טוב, נועה קירל, אני מתחתנת איתה. נראה לי זה ברור. עדן חסון, אני אנשק. אוקיי. את מי אמרת שתנשקי? אליאנה תדר, אני אתן לה סתירה, לא באמת, פשוט היא שייכת לליבירן. בגלל אוקיי. ככה שליבירן לא יקנה ויהיה דרמות וזה. יצאת מזה טוב. לא באמת בא לי להביא לך סתירה, אליאנה, אני חולה עלייך. טוב, אז אני הייתי מתחתנת עם אליאנה, אחת השחקניות הכי טובות בארץ, ממש. נכון. אני מתה עליה. ואז נועה קירל כי מלכה. מה תעשי? אנשק אותה. אה. כמובן. ועדן חסון, אתה מושלם. אבל אין יותר מועד. אני גם אף פעם לא אהבתי מועדנים. עדן חסון. אומייגאד. מי יצא לך? מרגי. צביקה פיק. והשלישי, אם על הלב שלי דופק. עומר חזן. טוב, זה קל. כן, לך קל, לי לא כל כך. נראה לי מרגי מתחתנת? לא, נועה תהרוג אותי. גם לעומר חזן יש חברה. וגם לצביקה פיק יש חברה. אני מקווה שהנשים שלהן לא צופות בסרטון הזה. לא, מיכל, תהי בטוחה שהן לא צופות בסרטונים שלך. עומר חזן מנשקת, צביקה פיק נותנת לך סרטון. לא! אני מתה עליו, אבל הוא מבוגר מדי בשבילי. אבל הוא חמור. גדלתי עליו, אבל עדיין. אני בת 25. מעלה, מעלה. עם כל השירים והמנגינות. לא, אתה לא תקבל סתירה ממני. אם צביקה פיק היה בגילי... אם זה גם לא היה מבוגר, בעיניי הוא ממש ממש חמוד וערכי, אני כן הייתי מתחתנת איתו. עומר חזן או מרגי. הם, מבחינתי הם שניהם ככה. בדיוק. זה לא שיש אחד ככה, אחד ככה. גם אני חושבת. אני אתן נשיקה לעומר חזן, ואני אתן סתירה למרגי. לא בקטע רע. לא, תרגיש, אוקיי, סבבה, היא לא מתעסקת עם חבר שלי. נטע ברזילאי. אוי, אנחנו אוהבות אותה. נטע לך מסתם. איזה קטע. גל קדות. טוב, זה קל מבחינתי. אוף, אבל אני אוהבת את שלושתן. נטע עוקבת אחרי באינסטגרם ובטיק טוק. יואו, איזה שווה, אימא. הייתי בהלם. אבל גל גדות ונטע אלחמיסטר פגשתי במציאות והן באמת כל כך מקסימות. גם נטע ברזילאי וגל גדות ממש ייצגו אותנו יפה בעולם. נכון. כאילו, ממש עשו לישראל שם טוב. אני אתחתן עם נטע ברזילאי. אני אתחתן עם נטע ברזילאי. אני אתן נשיקה לגל גדות. הסיבה שאני לא מתחתנת עם גל זה בגלל שהיא כל הזמן בחול ואני רוצה להיות בארץ. אני חייבת לתת סתירה לנטע אלחמיסטר. אני לא רוצה. היא לא תיפגע. היא מספיק מאושרת. אני הייתי עושה אותו דבר. באמת? כן. אין, אני לא יכולה שיהיה את נטע ברזילאי והיא לא תהיה במקום הראשון. כן. נכון, כן. יו, אחרונים. יו. אחרון חביב. בנאל תבורי. אנה זק. וואי. משה פרץ. יו. זה קל. כן, קל. זה ממש קל. מתחתנת עם אנה זק. היא אחת הילדות הכי חמודות שפגשתי. משה פרץ מנשקת, מן הסתם. נראה אחלה גבר. ובנאל תבורי... סורי, אבל... אתה יודע, כאילו... כאן? אני הייתי מתחתנת עם משה פרץ. נותנת נשיקה לאנה זק, היא מקסימה, היא חמודה. אז שתינו נותנות סתירה לבנאל. כן, נו, בסדר, הוא... אוי, מסכן. אורטל עכשיו, סתם לא. היא תתמוך בנו. מיכל. איזה רעות אנחנו, סתם לך. אנחנו לא רעות. נגמר! יואו, אומייגאד. חבל, היה דווקא כיף. אז מקוות שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, נשמח שתיתנו לנו לייק ותגיבו בתגובות למטה. אננס!
נשמח שתרשמו לערוצים שלנו ותפעילו את הפעמון, ואל תשכחו ללכת לערוץ של יוליה כדי לראות את הסרטון שם, ותגיבו שבאתם מהסרטון הזה. ראיתם שאנחנו עם אותה חולצה? אה, נכון, אנחנו תאומות היום. רגע, אני אוריד משקפיים. יש שדומה. בוא נעשה אותו פרצוף. איך את עושה? כמובן, אם אתם רוצים את המרץ שלי, קישור בתיבת מידע למטה. זה מהמם. תודה. מקוות שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.